אז איך אנחנו בעצם מתקינים את הרשת של קלרשת? שלב ראשון, ננקה בעזרת מטלית את המסגרת של החלון. נשים לב שאנחנו עוברים ביסודיות על כל המסגרת על מנת להוריד את האבק. בשלב השני, כל מה שנצטרך זה מספריים ואת הגליל סקוץ' שלנו. ניקח את הגליל סקוץ' ונצמיד אותו למסגרת לפי מה שהזמנו באתר, במידה המדויקת. ונשתמש במספריים על מנת לגזור את הקצוות. בשלב השלישי והאחרון, ניקח את הרשת ונצמיד אותה לאחת מהפינות. נוודא שהרשת מהודקת ומתוחה על מנת למנוע עיגולים וגלים ברשת. וזהו חברים. אתם יכולים ליהנות מהרשת של קלרשת. כמו שאתם רואים, התקנה פשוטה, כלילה, בשלושה שלבים פשוטים שכל אחד יכול לעשות.